אנחנו בקליבלנד הייטס. שכונה יפה, נעימה. בית יפהפה. צריך קצת עבודה בכניסה שלו. סלון יפה גדול. פינה נחמדה בסלון. חדר משפחה שיוצא החוצה למרפסת סגורה. זה הגראז' והבאקיארד, הגינה האחורית. המטבח מתוחזק מאוד יפה. צריך טיפה עבודה, שיפור. זה יפה. מדרגות לקומה השנייה. ויש לנו שירותים. קיור, ג'קוזי, במצב לא רע. צריך טיפה ליטוש. צבע, במצב לא רע בכלל. חדר שינה אחד. ארון. חדר שינה יפים, גדולים. חדר שינה שני. חדר שינה שלישי. מה הזאת, יש לנו שלושה חדר שינה. פה יש לנו עלייה לעליית גג. זה ממש עוד חדר גדול, מרווח. צריך טיפה עבודה על הרצפה, אבל העץ במצב טוב. פה יש ירידה לבייסמנט וכניסה אחורית מהגראז' והחצר האחורית. קצת חשוך פה. בבייסמנט יש לנו את המערכות חימום, מערכת חימום מים, מערכת חימום של הבית שעובדת יפה. זה לא חדש, אבל זה יכול להחזיק עוד כמה שנים טובות. הקירות של הבייסמנט יבשים, אין שום רטיבות. יש פה מכונת כביסה, מכונת ייבוש. פינת עבודה. צריך פה טיפה לנקות ולסדר. יש פה שירותים שחייב לסדר.